מה קורה חברים? Here is Bernard Evan Han. My name is Bernard Evan Han, מה נשמע חברים? אז מה קורה? חברים, היום בערוץ הצחוק שלנו, בתוכניות הצחוק שלנו, אנחנו הולכים לצפות בסרטונים המצחיקים של האחים חקים, אתם אדירים. תעשו לייב, לייק וסאב אליי, וגם למדובבים, ואמיר ו... ואמיר ו... ו... ואח שלו, איך שלו קוראים לו, השני, נו, ברח לי השם, חקים, קוראים להם חקים, חקים. בקיצור, בערוץ מדובבים, אנחנו הולכים לצפות בסרטונים, מה זה מצחיקים שלהם, חבל על הזמן, אני רק לזכור אותם, כבר אני צוחק. רק מלזכור אותם אני צוחק. רגע, אני אשים אוזניות כדי שזה יפריע. טוב, רגע, אני מעלה את היוטיוב שלהם. זה אדיר, זה אדיר. הפעם אנחנו נראה את הקטע עם ביבי נתניהו. מוכר טלוויזיה. זה אדיר, זה אדיר. הם אדירים פשוט. הם פשוט אדירים מהחיים. בוא נרשום דובבים, יאללה. קדימה. אתם מוכנים? מדובבים. ואנחנו נצפה את זה פה. יאללה, אתם מוכנים? מוכנים? מדובבים? איי, זה אדיר, זה אדיר. מקווה שלא יהיה לי עכשיו פרסומת. מי שעדיין לא מנוי, זה הזמן ללחוץ על הכפתור האדום, להירשם לערוץ. אנחנו עושים פה תוכניות בידור, צחוקים, קומדיה, חדשות, פוליטיקה, הכל, ולוגים יפים. ולאחרונה אני התרשמתי מהאחים חקים, מערוץ מדובבים, בסרטונים שלהם, והתחלתי פה לעשות גם צחוקים. זה כל כך בריא, זה כל כך בריא הצחוקים האלה. אתם שומעים? יאללה בלגן. חם לי, סורי. אני מוריד את הדבר הזה. טוב. יאללה בוא נתחיל. איזה דקה אנחנו? אנחנו 3 דקות כבר בהפעלה. טוב, מוכנים? יאללה. ביבי! ביבי נתניהו הזה. יאללה. הולך להיות מצחיק. רגע שנייה. בוא נתחיל. אהלן, שלום לכולם. אנחנו היום מוכרים לכם טלוויזיית פלזמה 52 אינץ' עם כבלים נפרדים. אני כאן נמצא עם בנימין. אנחנו מציעים לכם היום פלזמה גדולה, פלזמה איכותית, רזולוציית פנטיום 486, עליתה על המוקד, תואם HDMI, SDI וKGB. רק 89 תשלומים ללא ריבית, ללא הצמדה וגם ללא המוצר. רגע, רגע, יש לה את כל הערוצים כי מקודם זה לא עבד. לא, למה לא עבד? הנה, תראה איזה תמונה חדה. הנה אני קורא, ניתן... מה זה? אפשר להסתפר. תראה, אפשר להסתפר, אבל זה אחלה. רק היום בערוץ הקניות, מי שמתקשר עכשיו, לא עונים לו, פשוט לא עונים לו. שימו לב למפרט של הטלוויזיה. טלוויזיה חכמה, גם אם אתה טיפס, אין בעיה. דיגיטל קומפרטביליטי, האוזניות כלולות בנפרד. מה אתה יושב? אתה צריך למכור. אתה לא תגיד לי. אתה לא תגיד. זה בסדר, בסדר, בסדר. אם יש לכם בעיות בלב, היא רושמת. יש לך פעימה מספר 3. מקודם אבל היא לא עבדה לי. אל תגיד לי לא עבדה, אנחנו כאן בשביל למכור. תגיד שהיא עבדה, שהיא בסדר. אז היא לא עבדה לי. לא, אתה צריך עכשיו, הוא חיבר כאילו זה עובד. אבל לי זה לא עבד, לא עבד, פשוט לא עבד, לא משנה מה עשינו. חר המוצר, זאת האמת, לא עבד, לא עבד, ניסיתי. פעם באה אתה לא מנחה פה. טוב, טוב, הנה, בסדר. טלוויזיה טובה, ככה להגיד, וכדאי לכם לקנות את הטלוויזיה הזאת. איך היה? על הפנים.
יואי, הם אלופים. אלופים. איי. אמיר חכים ואח של חו... שלו. סליחה. זה אדיר. פשוט אדיר. אלופים. אין מה להגיד. אין מה להגיד. אין מה להגיד. זה כל כך, זה כל כך מפגר, שזה מצחיק. יאללה חברים, תרשמו לערוץ, תעשו לייק. כמובן תיכנסו לערוץ של מדובבים, וגם להם תרשמו ותעשו לייק, ויהיה מצחיק וכיף. ועוברים את הקורונה הזאת בכיף. מאחל לכולם רק טוב. ונתראה. יאללה ביי. We'll be right back.